包括后边那个我还没弄死我的什么多少分呢因为后边那个人比我要看到什么多是没放心，没听。啊，来一次，一次。啊，来一次，一次。啊，来一次，一次。开始准备。哎，呀，来，开始，开始。开始啦，我们去呀。ילד זר הולך לקוטל, לקרוא למשטרה עכשיו תקרוא גם בשבילי למשטרה, למה הוא עוד שנייה תפס אותי הוא רוצה לקחת אותי לבית שלו תקרוא למשטרה מיד מפחיד אותי, מה הוא עושה לי? עצר אותי! עצר! מה הקשר? טוב חצי הוכניס לי כופה, אז אני לא יודע מה לעשות לברוח או לקרוא למשטרה שמולי, קול המשטרה! אוקיי, אני קול המשטרה. הלו, משטרה? כן, יש לי פה מישהו... מישהו רוצה לנס אותי. מה? לא! זה אילה. סתם, אה, זה אני באמת. הנה, עכשיו אנחנו נרוג אותו. בזמן שאני רוג אותו עכשיו אילן מסתכל עליי נכון אילן? איפה נשים את זה כאילו כבר אנחנו נראה? תקרא את זה פה! כאילו אנחנו בטוחים שאנחנו נשיג את זה איך אנחנו נשיג את זה? איך אנחנו נשיג את זה? איך אנחנו נשיג את זה? איך אנחנו נשיג יא אחי, אל תבוא אותה, אין לזה זמן. אומי, גבל, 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 אחי שאין לי מוסד שימו לך, אחרי שתערוג את הגדה אני פעה של גן ילד גבר, אף מה אני חושב או,
אומי גאד, רצחתי אותו. מי רוצה מכות ממני? מי רוצה לקבל מכות? חבר'ה, המשחק דפוק, אני לא יודע מה להגיד. אז הנה הסרטון להיום כנראה, או שנעשה עוד משחק. אוי, זה סרטון להיום. כן, זה היומי. רמית. מוליק. אוקיי. אה, שלום איתו. רגע, רגע, יש לי בדיחה, יש לי בדיחה. למה חווים פרד שהיא עומדת? בשביל החלום המיד. אני גם פה לפעמים חדרה. אה, אוקיי, חברים, הנה הבדיחה שלי. כמו ששמעתם אותה, תשמעו אותה עכשיו ממני. למה חווים פרד שהיא עומדת? פופי, בבקשה. כדי שהחלב יהיה עמיד. תן לי.